يرفض قرار وزير الداخلية الإسرائيلي والقاضي بإجراء انتخابات للسلطات المحلية في قرانا الأربع. בסוף השבוע הכריזו אנשי הדת הדרוזיים בגולן שמי שיטול חלק בבחירות המקומיות שיערכו בסוף אוקטובר ינודה ויוחרם חברתית ודתית. בכפרים בגולן לא תמצאו שלטים של מועמדים ולא תעמולת בחירות. מאז כיבוש הגולן ב-67 החליטה המדינה מי ינהל את ארבעת הכפרים. לא אחת נבחרו אנשים לא מתאימים וגם יהודים. אלא שהעתירה של צעירים לבגץ לפני כשלוש שנים שדרשו לקיים בחירות, אילצו את שר הפנים ללכת עם המהלך. מה אנחנו צריכים את השטויות שלכם? לא רוצים. זה שטויות של הישראלים. הכלבים שלנו שיש לו שרוצים את זה, הם ילכו תחת הרגליים. החלטה של השייחים אתמול פוגעת בהליך התקין של הבחירות? אני חושב היא יכולה להשפיע על אנשים, חלק מהאנשים שלא לצאת לבחור, אבל לפגוע באופן פיזי בסדר הציבורי, אני לא חושב שהם יכולים לפגוע. את המהלך הדמוקרטי הזה שנתמך על ידי מדינת ישראל קידמו כמה צעירים במהלך שנות מלחמת האזרחים. אז היה קל להעביר כאן רעיונות כאלה כשאסד הלך ונחלש בצד השני והתמיכה במשטר הסורי הלכה וירדה. אבל עכשיו כשהמשטר שוב מתחזק ואסד שוב תפס כאן את קו הגבול, אז הרבה יותר קשה לשכנע את הצעירים להיות חלק ממהלך שנתמך על ידי מדינת ישראל. כן, המאומה המזרח תיכונית לא מנותקת מהפוליטיקה המקומית. גם כשזה נוגע לארנון המדרכות וביוב. אנחנו נמצאים על צומת הדרכים להחליט איפה אנחנו נמצאים על המפה. אני רוצה גם להוסיף משפט, הגיע הזמן שהדרוזים ברמת הגולן אי אפשר לרקוד בשתי החתונות. אי אפשר. או שאנחנו מחליטים שאנחנו מחכים לעתיד יותר טוב, עתיד יותר יפה, אנחנו אנשים טובים, יש לנו אוכלוסייה טובה, אין לנו פשע, אין לנו סמים, אין לנו כלום. אז אנחנו הצעירים האלה שיש שם קצת, אמרנו שמו, אנחנו גם לא רוצים לפגוע בשכים ועשינו בגץ, אפשר לדחות את הבחירות לראות איך באמת אפשר לעשות זה בצורה יותר, אני מקווה שהשר יענה. אגב, באופן אירוני דווקא היום מתקיימות הבחירות לרשויות המקומיות מעבר לגבול בסוריה. כמו שזה נראה היום בגולן, סוריה שוב מתקרבת והדמוקרטיה הישראלית דווקא מתרחקת.